שלום למוסיקאית ולמלחינה נורית הירש. שלום רב. ברכות שוב גם מאיתנו על זכייתך כקלת פרס ישראל לשנת תשע"ו לזמר עברי. מרגש. מאוד. מאוד מרגש. כן. אנחנו ממש, אני ששמעתי את זה באופן אישי, כחובבת זמר עברי, מאוד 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 שמחתי. אני חושבת שאין ראויה ממך לפרס הזה. אני יודעת שזה גם קצת רטורי לשאול אולי, אם התרגשת, לא התרגשת, אבל ציפית לזה? לא ציפיתי ולא התרגשתי. עכשיו, רק ביומיים האחרונים, התחלתי להנות מהעניין, לקלוט. אני בכלל לא ציפיתי, כי כל הסקרים היו שאני לא אקבל. באמת? כן, יש עוד מועמדים משובחים. יש כמה ראויים, ומזל שנבחרתי. מזל וכישרון, בואי לא נפחית. מזל בסדר, וכישרון. בסדר. אני גם נאמר, זאת הזדמנות באמת להגיד, שיש מעט מאוד נשים שזכו בפרס הזה. מלבד נעמי שמר, אין אישה שזכתה בזמר עברי. בקטגוריה הזו לא. שזמר עברי. נכון, רק שתכן. ובכלל נאמר שמשנת 2000, ב-15 השנים האחרונות, אנחנו מדברים על 41 נשים שזכו בפרס, מתוך 230 פרסים שחולקו. זה מאוד מאוד מעט, בערך 18%. טוב, נקווה שזה ישתפר במרוצת השנים. לאט, אבל בטוח. לאט. אנחנו בדרך לשם, אין ספק. אז בואי באמת נפתח את השיחה שלנו בשיר מקסים שלך שאת בחרת. איזה שיר זה יהיה? אני בחרתי בשירת דבורה שהזמינו אצלי לטקס הדלקת המסעות לפני שנתיים. השרה לימור לבנת חשבה שאישה צריכה להלחין לכבוד אירוע שהיה בסימן נשים פורצות דרך. נכון, זמן נשים. זמן נשים. והיו שם נשים נפלאות ומרשימות. והביצוע הזה היה בביצוע של אסתר רדה, נכון? אני בחרתי באסתר רדה, והיא הייתה מרשימה, ממש דבורה נביאה, ומה שנתן לי את ההשראה זה דמותה של האישה הגדולה מהחיים, דבורה נביאה, נושאת את דבריה לעם. אחרי הניצחון בקרב. נכון. אז זה מה שנתן לי את ההשראה, הטקסט. אז בואו נשמע את שירת דבורה בביצוע של אסתר רדה, נורית הירש. אדוני אנוכי אשירה אזמר לאדוני אלוהי ישראל שימו מלכים האזינו אוזנים אנוכי לאדוני אנוכי אשירה אזמר Be made.
יעל חדלו אורחות והולכי נתיבות ילכו אורחות הכלכלות חדלו פזון בישראל פזון בישראל חדלו שירת דבורה, מקסים. אנחנו בשיחה עם המלחינה, קלת פרס ישראל לזמר עברי לשנת תשע"ו, נורית הירש, אנחנו נמשיך בשיחה שלנו. את נולדת וגדלת בתל אביב, הלחנת למעלה מ-1,500 שירים. פלא. אני פשוט, יש לי דחף עצום לכתוב מנגינות. וזה מזכיר לי את אהוד מנור, שהייתה לו אותה התכונה, הוא כל היום המציא מילים ושיחק במילים וחמשירים, ככה זה אצלי, לכן היינו צמד נפלא לכתיבה. עבדתם הרבה יחד. שנים ומאות שירים, זה היה כיף, פשוט כיף. אז אני גם חרוצה, גם חרשנית, גם מוכשרת. וגם אוהבת לעשות את העבודה הזאת עד היום. אני חושבת שאי אפשר, אם לא אוהבים, אז אי אפשר, נראה לי, להגיע לכאלה הישגים. נכון. אז רק נזכיר, אני באמת, אפשר להעביר שעה שלמה, תוכנית שלמה, רק למנות את השירים, את פרח הלילך, ואתה לי ארץ, ובלד על השוטר, ואי שם, ועוד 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 שירים, והבני בי, שזכה באירוויזיון. ודיג דיג דוג ופים פם פו, שזה יצירת חיי. ואח ירב ירב. המון. אח יואלי, עושה שלום במרומיו. זה שיר הדגל שלי שמחבר אותי למורשת, למסורת היהודית. מדהים. זה השיר שאני הכי מתחברת אליו. הוא מפסטיבל הזמר החסידי? נכון, נכון, אבל לא ידעתי שהוא יפרוס כנפיים לרחבי העולם ולבתי כנסת. תשמעי, יש באמת המון המון שירים. שירתת בלהקה צבאית, בלהקת גייסות השריון. נכון. נכון, ואת בוגרת אקדמיה למוזיקה, ולמדת פסנתר וניצוח וקלרינט, והשתלמת גם בארצות הברית, עשית המון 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 דברים. נכון, אני אמרתי לך שאני חרשנית. מה את הכי אוהבת? מה את הכי נהנית מכל התחומים? אני יודעת שזה קשה אולי. לא קשה. אבל... לא קשה? הכי אני אוהבת לכתוב מנגינות. לכתוב מנגינות. ללא כל ספק. ואחרי זה תזמור, לתזמר לתזמורת. להלביש את המנגינה בכלי התזמורת. איזה כיף זה. זה נשמע לי משהו מאוד מאוד, זה נשמע לי פלא. וחוץ מזה, לטייל על שפת הים. את עושה את זה הרבה? כן, אני עברתי לגור ליד הים, אז אני... כיף. נכון. תשמעי, אולי זה חלק מההשראה. הייתה לי השראה גם באמריקה בחדר קטן כשישבתי בו. אז זאת אומרת, זה משהו פנימי. זה משהו בהחלט פנימי. לא קשור אצלי לנוף. תמיד ידעת מגיל צעיר שתעסקי במוזיקה? מגיל 3, מגיל 4. שרתי אופרות, אבי היה זמר אופרה, והוא ישר לי מהאופרטות הלנה היפה, ושמעתי אופרות משחר ילדותי, ובד בבד, מגיל 2, שמעתי גם מוזיקה חזנית, מכיוון שגרנו אצל סבא וסבתא שלי, שהיו יהודים דתיים, מאמינים, מחצרו של הרבי מללוב, והמוזיקה בעצם הראשונה ששמעתי, זה לצד האופרה, שאבי זמזם וניגן בכינור,
את החזן בבית הכנסת, את הסבא והסבתא. וספקת גם את המוזיקה היהודית. מה זה, מאין בא שיר שרבים לא יודעים שאני הלחנתי ואני נורא גאה בו, ומרדכי יצא מלפני המלך. שמענו אותו בתוכנית הקודמת של פורים. מלכות, ואתה, אף אחד לא יודע שאני הלחנתי אותו. אז הנה, זה... עכשיו יודעים, נורית הירש. כן. כתבת רואה. הרבה שירים, אבל באמת לילדים וחגים וכולי. ושירים מן המסורת, שירים מהתנך. מדודך מדוד עם חדווה ודוד, ותן ברכה. ותן ברכה. נכון. לא כדאי שאני איזה, כי אני ארוס. יפה שאת זוכרת. מה זאת אומרת? אני אמרתי לך. התנך הוא מקור בלתי אכזב לשירים. נכון, גם שירת דבורה ששמענו הרגע הוא... נכון, בין רבים אחרים. אם את מסתכלת ככה לאחור, ואולי גם בהווה ועם הפנים כמובן לעתיד, אני מניחה שלא תמיד היה פשוט, כאישה, להצליח... ולהשריש את באמת את הקול שלך ואת המנגינות שלך בתוך העולם הזה. אין הרבה נשים בשיעור קומה שלך היום, ואגב גם בעבר, הזכרנו את נעמי שמר, אבל באמת אני מסתכלת סביב ואין הרבה. את יודעת מה? אמא שלי חינכה אותי קודם כל מקצוע. אמא שלי הייתה אישה מאוד עצמאית. בגיל 45 היא למדה להיות עורכת דין. כשאני תרתרתי שעות בחדר הסמוך, היו לנו רק שני חדרים, תרתרתי על הפסנתר, והיא בכוח רצון בלתי רגיל למדה להיות עורכת דין. היה לה כוח רצון, התמדה, והיא אמרה שאני צריכה להיות עצמאית, ובראש וראשונה שיהיה לי מקצוע, וזה חלחל. עכשיו, במבט לאחור, לא היה קל להצליח כאישה, אבל בתחילת הדרך כל כך התלהבתי שבכלל לא שמתי לב, אישה, גבר, לקחו את המנגינות שלי, שמחתי ולא שמתי לב. לא הייתי ערה המון שנים שיש אי שוויון בנושא הזה, כי באומנות שופטים אותך לא לפי המגדר, אלא לפי התוצרת שאתה מביא. אני זוכרת שהתייחסו אליי רק אל המוזיקה. אני לא זוכרת שהיו לי בעיות, אבל יותר מאוחר צצו ניצנים של הבדלים. למשל. למשל, עכשיו נזכרתי ברגע זה שבסלח שבתי, שהייתי 3 שנים באבימה, ניצחתי על התזמורת ערב-ערב, והייתה לי תזמורת די גדולה. ובתזמורת היו 4 חברי להקת קצף ששמה ברוש. איקי לוי, שמוליק בודגו, ו... נגנו בזה וזה שנים. כן, מצוינים. והם עשו לי צרות צרורות. לימים שאלתי את שמוליק בודגו, למה עשיתם לי כאלה צרות? וצחקתם ולגלגתם. הוא אומר, אנחנו גברים, אנחנו לא היינו רגילים שאישה אומרת לנו מה לעשות. וגם עם נגני הפילרמונית, אני מגיל 22 כבר... ניצחתי על נגנים מהפילרמונית בהקלטה וואו. שלי. והיו נגנים שחשבו שהם יודעים יותר טוב. זה בלי להרגיש. בוא נגיד שאם היית גבר, סביר להניח שהם אולי לא היו מהירים או מתנהגים כמו שהם מתנהגים. אבל לא הייתי מודעת לזה. כן, זה לא הפריע לי. באותו רגע לא מודעים אליהם. לימים זה. הייתי מודעת, ראיתי, פתאום שמתי לב, מן שהיה שיח גדול על מגדר ועל אפליית נשים, אז התחלתי לשים ולבחון גם את עצמי. וראיתי ש... אם אני צריכה משהו שקשור בוועדות, או ב... שמתי לב שבכל הוועדות יושבים גברים, ומי שקובע זה גברים, אז בעלי, זיכרונו לברכה, הייתי מבקשת שהוא יפנה. שהפנייה מבקשת... תגיע ממנו. וגם עכשיו... זה עדיין כך? בעלי שיחיה, מושיק לינדן, שהוא יד ימיני, כן. הוא שתי ידיי. הוא מקצר לי את הדרך בבירוקרטיה. משום מה, כשאני מדברת, זה לא עושה כל כך רושם רציני. וכשהוא נותן את הטון הגברי שלו, מתייחסים יותר ברצינות. מדהים שזה עדיין ככה ב-2016, אבל זה לא מפתיע. בהמון המון תחומים. אני לא אומרת שכל האנשים הם כמוני, שלא נעים להם לדרוש את שלהן. אני מאוד... דעתנית בקשר למקצוע. בזה אני נחשבתי קשה. כן. אגב, לגבר לא היו אומרים, הוא קשה. נכון. אני כשהייתי, רק עכשיו אני מבחינה בזה. את מעוררת בי נוסטלגיה. אני שמחה. אמרו, נורית קשה. מה היה הקושי שידעתי מה אני רוצה? עמדת על שלך. כן. הבנתי, קיבלתי הצעות, לא קיבלתי, שמעתי, האזנתי, ובחרתי כן או לא, וזה נחשב שאני קשה, שאני פדנטית ושואפת שלמות. תכונות שאצל גבר היו מתקבלות בדיוק מובנות מאליהן. אבל לא הרגשתי נחיתות נשית, לא. ידעתי ככה החיים.
נכון. בואי נדבר כמה מילים על, על האימהות, ואולי על ה, באמת על השילוב הזה של הקריירה. יש לך שני ילדים, שניהם מוזיקאים, נכון? לא הפניתי אותם. אלוהים עדי, לא איחלתי להם את מקצוע המוזיקאי שהוא מאוד מתסכל. את גם סיפרת שאת ספגת את זה בבית, מאביך, אז כנראה שגם אצלם זה לא, לא. לא דילג עליהם. כן. הדרישה להיות יותר טוב, לא מספיק טוב. את רמזת לי קדם רעיון שיש בזה משהו פולני במרכאות. את מפלילה אותי. כולנו סובלים מהמכה הזו באופן כזה, כזה או אחר, אבל באמת השילוב של האימהות בקריירה, בעבודה, זה משהו ש, שהיה היה קל, היה, היה אתגר. קודם כל זה הדבר, האימהות זה הדבר הכי מדהים שקרה לי בחיי. אבל היו קונפליקטים, ואני זוכרת שבזמנו, כשהילדים היו קטנים, הלכתי לפסיכולוגית, כי לא יכולתי להיות במסע, המסע על כתפיי, לא יכולתי לשאת את המסע של להיות אישה מושלמת, מוזיקאית מושלמת ואימא מושלמת. זה היה כבד עליי. כן, כבד על כולם, בלתי אפשרי אולי. ואז הלכתי לייעוץ פסיכולוגי, וזה הקל עליי, כן. ואותה פסיכולוגית שלא ראיתי 40-50 שנה, צלצלה אליי אתמול. לברך? לברך אותה. ולא חזרתי אליה, אבל אני חוזרת אליה דרך גלי האתר. הנה, קוראים עכשיו. קוראים לה דבורה שריבוים, והיא אשת מקצוע מעולה, והיא עזרה לי. איזה יופי. אז הנה, התודה מכאן, מאיתנו. אני רוצה לשאול אותך באמת, אנחנו כבר לצערי, הזמן רץ, אנחנו מתקרבות לסיום. יש איזושהי דמות נשית או גברית שהייתה לאורך השנים השראה בשבילך? יודעת מה? מעולם לא חשבתי על זה, כי אני לא טיפוס שמעריץ דמויות. אבל בואי נגיד שבתחום המקצועי, הרצתי מאוד את נעמי שמר עד היום. אבל לא הלכתי בעקבותיה, כי אני באה ממקורות מוזיקליים כל כך שונים, ולא השוויתי, אבל עד היום היא גדולת מלחינות הזמר, גם מילים, גם מנגינות, ארץ ישראל, אין עליה. אבל הייתה דמות שהשפיעה עליי, והרגע נזכרתי בה. איזה יופי. לולה שנצר. וואו. המורה לפיתוח הקול, שהלכתי אליה בגיל צבא, אימא שלי שלחה אותי, כי דיברתי, לא נכון, דיברתי בקול גבוה וילדותי. ואז הלכתי אליה, והיא שמה לי את הקול במקום, אבל היא טיפלה בי, לא על ידי פיתוח קול, אלא על שיטת פלדנקרייז. היא הייתה מקורבת לפלדנקרייז, שהם היו עושים ביחד תרגילים. כן. ובעקבותיה הלכתי, הייתי הילדה היחידה בקבוצה של מבוגרים מאוד, ולקחתי אצלו שיעורים, ועשיתי את תרגילי הפלדנקרייז, וזה היה שיעור לחיים, האיש הזה. תרבות הגוף זה מאימא שלי, מכיוון שהיא הייתה מורה דגולה ליוגה ולפלדנקרייז. אימך? כן, מורה דגולה. גם עורכת דין וגם מורה. אישה גדולה מן החיים, והיא גם גורו של משפחתנו לתזונה בריאה, לאורח חיים, לקחת דברים בפרופורציות, גם הנכדים הולכים בעקבותיה. שהיא השראה גדולה. מה זה, היא צנחה ממטוס בגיל 80. וואו. היא הייתה ספורטאית, היא לא הייתה חולה לעולם. היא בגיל 90 רכבה על חמורים באתיופיה. וואו. ובגיל 92 היא עוד שיחקה מתקות בים תל אביב. אישה עם רצון ברזל. אבל אנחנו לא דומות בזה שהיא אהבה כל הזמן להיות עסוקה ואני אוהבת לנוח. אני אוהבת בטן גב, לקרוא, לבהות. חשוב, חשוב. כן. את צריך לרענן את המוח. היא הייתה קמה בבוקר ואומרת, ראית, במבטא פולני, ראית מה הספקתי היום? קומי, קומי. ולי לא היה אף פעם, מעולם, צורך להספיק משהו. לא בער לי כלום. ועם זאת, תראי כמה ולא הספק. ולא בער לי זה מהאבא. לנגזם, לנגזם. עבדת הרבה מילנית. ספרי לנו קצת על השיתוף פעולה גדלנו שלכם. גדלנו ביחד. היא ומה... הייתה שרה בגיל 16, היא הייתה שרה עם שלמה צח. נכון, אילן ואילנית. ומי שהיא... אני לא יודעת איך הכרנו, אני באתי לשמוע אותם באומר קיים, וראיתי במעלה המדרגות של קומה שנייה יורדת בחורה. מלאך, בלונדיני, עיניים בהירות. חנלה. חנלה. הלכתי שבי אחרי יופיה, ואחרי ששמעתי את קולה החם, זה היה קול מאוד מיוחד.
יחסית לבנות בלהקות צבאיות, שיאיר רוזנבלום אהב אותם עם קול צפצפני גבוה, היא הייתה בקול עמוק וחם, הלכתי שבי אחריה, והיינו שני צמדים, אהון בנור ואני בתחילת הדרך, והיא ושלמה צח בתחילת הדרך, והתחלתי לכתוב לה תחת השראתה, שירים בלי סוף. מאות שירים. מאות שירים. אני מאוד קשורה אליה גם כבן אדם נפלא. אנחנו ממש, מזוהות. כן, מאוד מזוהות. גם באמת הזכרת את ללכת שבי אחרייך, ואת אי שם, ואהבתה של תרז נמל. באמת, אני חושבת שאת... נחמה. נחמה. אוי, איזה שירים את מזכירה לי כאן. זה בזון הביט ונטמא שנית אם ראינו נכונה. וכולי. וכולי, איזה יופי. שאני לא אהרוס את השיר. נורית הירש היקרה, אנחנו מתקרבות לסיום, איזה כיף לשוחח איתך. אז בואי, אני רוצה באמת, אני יודעת שיש המון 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 שירים. עם איזה שיר את בוחרת לסיים את השיחה שלנו? שיר שאני קשורה אליו יותר ממרבית שיריי. ואל תשאלי אותי למה. קוראים לו לאחד החיילים. אוי, שיר נהדר. והמילים הנפלאות של המשוררת הפזמונאית רחל שפירה, הנהדרת והמיוחדת במינה. אני לא יודעת מה תופס בשיר הזה. יש לי תוכנית שרים מורשת שהתלמידים לומדים את החומר הלימודים על פי שיריי. וזה רץ כבר 8 שנים. והילדים עשו משאל איזה שיר הם הכי אוהבים מכל שיריי. וזה היה לאחד החיילים. בהופעה שלי לפני שבועיים בבר שבע, כל שכבות ד', שאלתי ילדים, למה אתם אוהבים לאחד החיילים? כי זה שיר מרגש. הוא באמת מרגש. יש משהו במלודיות של השיר, של בשילוב. בשילוב, הוא כל כך, ותשמעי, וגם באמת בהוויה הישראלית, שהוא כל כך תמון ומשקף את החיים שלנו. אז זה שיר חוצה דורות, שנודע לי לפני שבועיים, שזה גם ילדים קטנים. כל פעם שאני הולכת, שאני עומדת להשמיע את השיר, הם אומרים, או, כאילו הם חיכו לזה. מחכים לזה. ואין סיפוק יותר גדול מזה שהילדים והסבים והסבתות והאבים והאימהות שרים שלושת הדורות את לאחד החיילים. אז למי אנחנו נקדיש אותו? לרחל שפירה. אז הנה, לאחד החיילים מוקדש לרחל שפירה. נורית הירש, אני רוצה מאוד להודות לך שהגעת אלינו לאולפן סדר נשים. היה תענוג גדול, הרבה הצלחה בהמשך, ושוב ברכות לזכייתך בפרס ישראל לזמר עברי. תודה רבה לך. של העלים בלי להפיר אחד מן הכללים.